מאמר ששת ימים, יום ז. אדמו"ר הזקן ממשיך להסביר מה סתה ההמשכה של הוו למצה, וככה הוא אומר. ואם כן היה בית בחינת מצה. היה אחד מה שכתוב, בערב תאכלו מצות או מצת, שהיא מצה שדקודם חצות, היא מצת, חסר וו. והבית מה שכתוב, ויפו וכולי, מצות וכולי, והוא המצה שאחרי חצות, והוא מלא בוו, דהיינו אחר שנגלה עליהם וכולי. כלומר, אומר אדמו"ר הזקן, כן, יש מצה עם ו' ומצה בלי ו', וגם בפועל היו באמת שתי מצות. הייתה המצה שבני ישראל עפו מראש, לקראת ליל הסדר הראשון, כי ציוו אותם לאכול את הפסח על מצות ומרורים. וכשהפסוק מתאר את המצה הזאת, הוא כותב על זה בלי ו', בערב תאכלו מצת. והייתה המצה שבני ישראל עפו בבוקר, כשהם רצו לצאת ממצרים, והיא הייתה עוגות מצות, כי לא חמץ, כי גורשו ממצרים ולא יכלו להתמהמה, או בלשון ההגדה, היא הייתה אה, אה, כיוון שנגלה עליהם מלך מלכי המלכים וגאלם. והיא כתובה בפסוק אימווה. אז מה ההבדל במצע שיש בגילוי לכזו שאין בה? הרי בסוף שתיהן מצע, שתיהן לחם עוני. אז בואו נניח לרגע שמוגש לשולחן שלנו כיבוד דל במיוחד, משהו זול. אז אולי זה בגלל שאין לי כסף, אני עני, זה מה יש. אבל אני יכול למצוא את עצמי אוכל מאכל זול במיוחד ונהנה מכל רגע. למה? כי זה מזכיר לי את הבית של אימא או של סבתא. זה אוכל עם טעם מיוחד. ואגב, רוב המאכלים הלאומיים בעולם הם כאלו. אוכל זול שהפך לסמל. למה? אצלנו היו אומרים שבאוכל של אימא יש טעם מיוחד כי היא שמה בו גם כפית של אהבה. אז ככה גם במצות. אחרי שנגלה עלינו מלך מלכי המלכים, הרגשנו כל כך את האהבה של השם אלינו, שלמצה היה כבר טעם אחר. טעם של אהבה, טעם של גילוי של השם. עכשיו, למה זה גורם דווקא שזאת תהיה מצה ולא חמץ? מה, מה מיוחד במצה? את זה אדמו"ר הזקן כן עוד יסביר באריכות בהמשך המאמר. אז בלילה שלפני היציאה ממצרים אכלנו מצה בלי גילוי שכינה, מצת, בלי ו'. כשיצאנו ממצרים אכלנו מצות, עם ו', עם טעם של גילוי. ואיזה מצה היא המצה שלנו בליל הסדר של היום? אז את זה נראה בעזרת השם בקטע הבא.